ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. בפרשה שעברה סיימנו לא תעלה במעלות על מזבחי אשר לא תגלה רבתך עליו, והפרשה שלנו מתחילה למשפטים אשר תשים לפניהם. אז אומר הרב רובן קרלשטיין, אומר, למה התורה הסמיכה את שני הפרשיות האלה? זה אומר שאדם קודם כל אומר, לומדים מהמזבח, סוף פרשה שעברה למדנו את הזהירות בכבוד הזולת. רש"י הביא שם מקל וחומר, כן, אמרנו, מה אבנים של המזבח שהם לא מרגישים ולא שום דבר, יש ציווי לכהנים לא תעלה במעות המזבחי. למה? שלא תגלה רבתך עליו. הוא אומר, איזה לא תגלה רבתך עליו? הרי בפועל הכהנים היה להם מכנסי בד, אז זה לא אשר ראו ממש את הערווה, כן, על האבנים של המזבח. אבל הוא אומר, אפילו ככה מקצת ערווה צריך להיזהר, כי יש את המכנסיים. אומר הסילמד, אומר רש"י, קל וחומר, אם התורה כל כך הקפידה על שלא יחס שלום ביזיון לאבנים של המזבח שזה דומם, ואפילו ביזיון כזה קל, שרי ממכנסיים, קל וחומר שאדם צריך להיזהר בכבוד חברו, אפילו בביזוי כלשהו. לכן אומר הרב, רק אחרי שראינו בסוף פרשה שעברה, למדנו כמה אדם צריך להיזהר בכבוד חברו, רק עכשיו אפשר להתחיל בעצם את ההלכות, את הדינים של אדם לחברו, פרשת משפטים. אומר שהרב רבי אלחנן וסרמן, פעם אחת הוא ישב עם שני התלמידים שלו, ישבו ולמדו. מרגיעה איזו אישה אחת, ואמרה לרב, הרב, תברך אותי. הוא אמר, מה אני אברך אותך? תלכי לצדיקים יברכו אותך, אני לא צדיק. תלכי לצדיקים שיברכו אותך. אמרה לו, הרב, תברך אותי, התחילה לבכות. אמרה לו, אני, למה, מה אני אעשה? ואנשים הולכים לקבר של אבא שלהם, של איבא שלהם, שנפטרו, הולכים להתפלל שם. אני, ההורים שלי חיים, גם אבא שלי חי וגם אמא שלי חיה, אין איפה להתפלל. אז השני התלמידים ככה חייכו. ומה זה אישה המוזרה הזאת? מה, חסר מקום להתפלל? קברות צדיקים, תלכי לכותל, תלכי לאיזה מקום, מה, חסר מקום להתפלל? אז הוא ראה שמחייכים, אז הוא לא רצה, פחד שהיא תראה שמחייכים, אז הוא עמד, אומר, קם מהכיסא, עמד, עמד מולם, ואמר לה, בירך אותה כל הברכות, היא יצאה שמחה משם. אז הוא אמר להם, תגידו לי, איך זה יכול להיות? אישה באה בצער, הבן שלה חולה, ואתם עכשיו באים ומחייכים? איך זה יכול להיות? אמרו לה, אנחנו לא צחקנו על הצרות שלה, צחקנו עליה, על הטיפשות שלה, מה זה? ככה אם אין ההורים שלה חיים, אז מה, אי אפשר להתפלל? אמר להם, לא משנה, אסור לצחוק, לא לצחוק, צריך להתנהג בכבוד לכל יהודי, גם על זה לא לצחוק. אומר שהחפץ חיים, אומר כתוב בספר כתובות, שהמכה את חברו הכאה שאין בה שווה פרוטה, מתחייב ב-39 מלכויות. אז שואל החפץ חיים, איזה הכאה מדובר כאן? מה זה הכאה שלושה ופרוטה? אתה צריך לחבר גם את הצער, גם את הנזק, הריפוי, השבט, הבושת, ובכל זה אין שווה פרוטה, איך זה יכול להיות? איזה הכאה, איזה מכה הוא קיבל? אומר החפץ חיים, צריך להגיד שזה מדובר פה על הכאה, מה זה הכאה? קטנה קטנה, עבר ליד חברו ושפשף אותו. ואפילו אחי אומרת לך הגמרא, שהכאה כזאת הוא לוקח 39 מלכויות. למה? ולהגיד לך, לראות כמה אדם צריך להיזהר בעקבות חברו, שאפילו על שפשוף קל אדם נענש. אומר, כמה צריך אדם לראות, כמה צריך להיזהר בעקבות חברו. רבי ישראל זלמן מלצר, כשהוא התבגר כבר, אז היה קשה לו ללכת ביום כיפור, קשה ללכת מהבית כנסת לבית. אז מה עשו? עשו לו חדר צמוד לבית כנסת, סמוך לבית כנסת, והוא היה שם, היה נח בין מנחה, לפני בזמן שהיה פנוי עד מנחה, הוא היה נח שם. אז אחד התלמידים שם, המשמשים שם, הביא לו כרית,
מה, הוא הלך לנוח, אחרי כמה דקות, רבע שעה, הוא חוזר בחזרה. אמרו לו הרב, למה הרב לא נח? יש עכשיו איזה שעה הפסקה, הרב ינוח, יחדש כוחות. אמר להם, אני לא יכול לנוח. אמרו, למה אתה לא יכול לנוח? אמרו, כי אחד התלמידים הביא קר, ואני לא יכול לישון על קר. לא רגיל לישון עם קר. אמרו, אז מה הבעיה? שים את הקרית בצד. מה הבעיה? אתה לא יכול לישון עם קרית. שים אותה בצד. אמר להם, ואם התלמיד בדיוק ייכנס, ויראה שאני לא ישן על הקר שלו, הוא טרח, והביא קרים מהבית, ואני לא ישן על הקרית שלו, אז הוא ייפגע. עכשיו שאני לא רוצה לישון על הקרית שלו, אמרת, אני מעדיף להיות בבית המדרש, לא לישון, מאשר הוא, יש חשש שהוא ייפגע. זאת אומרת, תראה מה זה, מי בכלל שם לב דבר כזה? מה, יש אחד יושן עם קרית, אחד בלי קרית. אומר, אולי הוא יכול לקחת אפילו סיכוי שאולי אותו תמיד ייפגע. אומר, אם יש חשש אפילו הכי קטן שהוא ייפגע, לא, עדיף לא לישון. אומר, ויתר על מנוחה של, של שלושת רבעי שעה ביום כיפור לפני התפילות, למה? כשחס ושלום לא ייפגע. ויש רבי אברהם גליחובסקי, פעם נסע באוטובוס. אומר, ובא, רצה לשבת לידו איזו אישה אחת לא צנועה. אז הוא, מה יגיד, לא לשבת, זה לא יפה. אז הוא מה, הוא עשה, מה, תשמעי, יש לי קרוספדין. מי שמע קרוספדין? אחרי שהוא אמרת לך, איזה מחלה, איזה משהו, איזה וירוס. אז שמע ככה, אמר, קמה והלכה. אז הוא אמר, התלמיד שלו, התרגום כותב, ש... ועשו להם ציטית על כפי בגדיהם, ויעבדו לנו קרוספדין על כפי כסותיון. מה זה קרוספדין? בארמית זה ציצית. אז הוא אמר, יש לי ציצית רק בארמית. יש לי קרוספדין. הוא אומר, אדם צריך להיות חכם, כמה להיזהר שלא לפגוע בשני. אומר שרב לפקוביץ', מה אחד, הוא היה ראש שיבת פונוביץ', הוא שמע שהתלמידים, הייתה איזו ישיבה לידם, והבחורים שם התחילו להתווכח עם הבחורים של הישיבה השנייה, והוא ככה רב שומע, והוא שומע את אחד התלמידים שהוא דיבר על הראש ישיבה. הוא אמר כבר זהו, זה עבור את הגבול, יצא החוצה, אמר, תשמע, קח את הדברים שלך והביתה. אם אתה הגעת למצב כדי שתדבר על ראש ישיבה, לדבר על תלמיד חכם, המקום שלך לא כאן. קח את הדברים שלך, תלך הביתה. איך אתה לא פוחד לדבר על תלמיד חכם? וזו תלמיד חכם. הוא לקח את הדברים, את הדברים שלו, רצה ללכת, אמר לו, לפני שאתה הולך, אני לא תלך ללכת, עד שתלך תבקש ממנו סליחה. התלמיד ככה לא נעים, עכשיו אתה יספר לרב שהוא דיבר עליו, אני יודע שזה קשה לך, אני אבוא איתך. לקח אותו הרב לפקוביץ' לבית של הרב, הוא ביקש ממנו סליחה מהראש ישיבה, וכשהם חזרו הוא אמר, תשמע, בגלל שאתה עשית מעל הטבע, דבר שהוא לא קל, לבוא לבקש עכשיו סליחה, להתחיל להסביר לו שדיברת עליו, אז אתה ככה התגברת על המידות שלך, אני מוכן להשאיר אותך בישיבה, אבל בתנאי אחד, זה פעם אחרונה שאתה מדבר על מישהו, לא מדבר לא תלמיד חכם, לא מדבר על אף אחד. כן? אדם צריך להיזהר, לפעמים אדם מדבר ואחרי זה הוא ניזוק, יכול להיות שנים של נזק בגלל מילה שאדם מוציא מהפה שלו. וכתוב שאנחנו אומרים בכתוב הפרשה, חמישה בקר ישלם תחת השור וארבע צאן תחת השה. אז אומר, כתוב בגמרא שאמר רבי יוחנן, למה? כי בצאן הוא התבזה. למה כשאם הוא גנב בקר הוא משלם חמישה? למה? כי את הבקר הוא לקח איתו, הוא לא יכול להרים, להרים עגל. אז הוא משך אותו, לא, הוא לא התבזה, לקח אותו כמו אחד שקונה ומוכר. אבל על הצון, הוא הרים אותו על הכתפיים, אז היה לו ביזוי כשהוא הלך ככה ברחוב, לכן הוא מקבל ככה הקלה בעונש, הוא משלם רק ארבע. למה? כי היה לו איזה ביזוי קל. סתם ככה שואלים, ראיתי שואלים, למה דווקא בגנב יש עונש של כפל? למה בגנב יש עונש? למה אין לו מצאנו משהו אחר? אדם עשה עבירה אחרת, כפל. רק בגנב יש כפל עונש. מישהו יודע מה? למה דווקא בגנב? למה אין דברים אחרים? רק בגניבה, אדם גנב, יש לו כפל. למה אין בדברים אחרים, עבירות אחרות, אין כפל? אתה יודע, תגיד. מי אמר שאני יודע, אני לא. אז הוא אומר, ראיתי אחד המפרשים אומר, כי אדם שגנב דומה חפץ. להחזיר את החפץ זה לא עונש, אתה חייב להחזיר את החפץ. אז מה הענישו אותך? מה, להחזיר את החפץ? גנבת עכשיו למישהו את העט. תשמע, מה העונש? תחזיר את החפץ. זה לא עונש, זה אתה חייב להחזיר, זה לא שלך בכלל. אז לכן מה העונש? נתנו לו כפל. הכפל זה בעצם העונש, האחד יותר זה העונש. מה שאתה מחויב להחזיר זה לא עונש. לכן דווקא בגניבה אומר נתנו דווקא את הכפל. אומר הרב, היה איזה בחור אחד, היה בחור ישיבה אחד, שהציעו לו
באמצע הזמן היה איזה מבצע של טיסה בשמי הארץ. אז הציעו לו טיסה, ככה היה בזול. הוא ככה היה אוהב את הדברים האלה. בזול. לא, של הטיסה. אז הוא קפץ על המציאה, ובאמצע הזמן הלך עשה טיול. שמעו את זה בישיבה, התעצבנו. הוא מודריד, מה זה באמצע הזמן, אתה עכשיו עושה... יש בין הזמנים. אתה תסתובב גם מה שאתה רוצה, אתה תתעייף, תסתובב כל היום. אבל עכשיו באמצע הזמן אתה עושה טיול עכשיו בשמי הארץ. אז אמרו, תשמע, העונש שלך, כשאתה תתחתן, אנחנו לא נבוא לחתונה שלך. לא נבוא לירוסים. טוב, אומר הוא בהתחלה, היה לו עוד קצת זמן, אומר, הגיע הזמן של הירוסים, הוורט, אמרו לו, תשמע, אנחנו לא באים. אז הוא כאב לו, מה זה לא יבוא? מה יגיד לקלה? אף אחד מהישיבה לא בא. לא הרבנים, לא החברים. אז הוא הלך לרבי אברהם גניחובסקי. אמר לו, הרב, ככה וככה היה מעשה, עשיתי שטות, אמר, אני מודה, לא חשבתי. ככה ההתלהבות של הרצה לעשות טיול. אבל מה אני אעשה? מה אני אגיד? אומר, שבוא עכשיו החותן והקלה, מה יגיד? איפה כולם? התחילו לבדוק, מה זה, שלא התפוצץ בסוף כל השידוך הזה. אמר לו, רבי הרב גניחובסקי, אני אדבר עם הישיבה. אומר, הוא דיבר הישיבה, אמר, תשמעו, הבחור מצטער על מה שהוא עשה, הוא יודע, הוא עשה טעות, וחוץ מזה, אמר, מה עונש? אותו מדי חמור, בסדר, אדם עשה טעות. אתם לא באים, כאילו, מה הוא עשה עכשיו? עשה שטות, בסדר, בשביל זה עונש כזה חמור. אמרו לו, אתה יודע מה שכנעת אותנו, אנחנו מוכנים לבוא, אבל בתנאי אחד, אנחנו לא מדברים בוורט, אתה תדבר בוורט. אתה תגיד על הבחור, תשבח, אנחנו לא משבחים אותו. אמר להם, טוב, אני אבוא. עכשיו, הוא היה זהיר מאוד מדעת האמת. עכשיו, מה תגיד על הבחור? אומר, הוא הגיע, התחיל לדבר על הבחור, אמר, תדעו לכם, הבחור הזה, הוא מרקיע שחקים. אתם לא יודעים, הבחור הזה, איפה הוא מגיע? הם חשבו מרקיע עכשיו באלימות. אומר, השנה, מעלה, מעלה, מעלה. שנה האחרונה התחיל הבחור, מעלה, מעלה, איפה הוא עלה, איזה גבעים הוא עלה. הם חושבים עכשיו, מה זה הבחור מתמיד. אומר ככה, הוא יצא איכשהו, יצא בשיחה, גם דיבר אמת, גם, כן, אמר קצת, קצת משבחיו, לא, היה בחור טוב, זה לא שום שקר. הוא היה בחור מתמיד, לא כבדה, אבל הוא מצכן, יצא רע, היה טיסה במבצע, הלך עשה טיסה. לא שואל הבחור בעייתי. הבחור היה בחור מצוין, אבל מה? שטות אחד נתפסו עליו, ועשו שחרר אותו. אז לכן אומר, כמה אדם צריך להיזהר בכבוד חברו, אומר שהיה, בפרשבורג, היה רבי משה חריף, הוא היה רב שלהם שנים. אומר, הוא היה כל מה שצריך, כל העניינים של קהילה, הוא היה עושה את הכל. אומר, כשהוא התבגר כבר, אז כבר היה קשה לו לתפקד. הייתה קהילה גדולה, קהילת קודש. אז הם ביקשו, פנו אליו, אמרו, תשמע, אנחנו רוצים איזה רב, שיהיה ככה כמו סגן, שיעזור לך. אז הוא ראה שביקשו, ביקשו, ביקשו, אמר להם, בסדר. הוא לקח את רבי עקיבא איגר, הסבא של רבי עקיבא איגר, המפורסם. הוא לקח אותו משנה שיעזור לו. אז הם לאט לאט רוצים להכניס אותו יותר לתפקיד. אז אמרו, תשמע, אנחנו רוצים שהרב רבי עקיבא איגר, הוא ידרוש בית הכנסת. הוא לא הסכים. אמר, לא, אני הרב פה, עם כל הכבוד, רציתם עזרה, הבאנו עזרה, הבאתי עזרה, אין בעיה, הבאתם עזרה, הכל בסדר, אבל מה? הוא לא ידרוש בית כנסת. אומר, הציבור התחיל ללחוץ עליו, לחץ, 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 שכנעו אותו, דרש בבית כנסת. אומר, כשנפטר זה רבי משה חריף, אז הוא הספיד אותו, רבי עקיבא איגר הספיד אותו. אומר, שבאמצע ההספד הוא מתחיל לדבר, הוא נעצר. הוא מנסה לדבר עוד פעם, הוא נתקע. הוא אומר לציבור, אני מצטער, אני לא יכול להמשיך, זה הנפטר מעכב אותי מלדבר. אמר, ולא רק שהוא מעכב אותי מלדבר, הוא גם הזמין אותי לדין תורה בית דין של מעלה, כי אני באתי ודיברתי בלי רשות שלו. הוא היה מרא דאתרא, הוא היה רב של המקום, והוא לא הסכים שהוא ידבר והוא דיבר. אומר, הוא תבע אותי בדין של מעלה. הוא אומר, ואחרי כמה ימים הוא נפטר. זה רבי עקיבא איגר, נפטר בית עולמו. למה? אומר, כמה אדם צריך להיזהר בכבוד השני. אומר, הוא נפגע, הקפיד, ואפילו תגיד מה עשה, תורה והכל, אבל הוא מרא דאתרא, הוא לא היה מוכן. לכן אומר, השם ישמור, תראה, זה מה שקרה. הוא נפטר מאחרי זמן קצר, בסוף נשארו לא עם הרב המבוגר ולא עם הרב הצעיר יותר. מאחד המלמדים מספר שהזמינו אותם פעם לאיזה שיחה למלמדים, שיחת חיזוק למלמדים. אז הוא אמר להם, אתם צריכים לדעת שלא כל מה שאתם רואים צריך ישר להחליט.
לפעמים אדם רואה שאיזה ילד אחד שהוא שובב עשה, קרה איזה משהו, שהוא עושה אחד ועוד אחד, אומרים קרה עכשיו זה שטות, זה ודאי, זה הם יודענו. אמר להם, עשו אותו דבר כזה, אתם צריכים תמיד לחשוב טוב טוב, לראות באמת שזה הוא או לא הוא, לבדוק. אז הוא סיפר שהיה איזה, באיזה כיתה אחת, בישיבה, בשיעור ג', זאת אומרת, היה שם, בסדר ג' היה שם הרפיון. בהתחלה היו, היו עושים צחוקים וזה, פחות לומדים, ככה מרגישים חופשי מדי. אז הישיבה ראתה שזה לא מסתדר, החליפו את המשגיח, הביאו משגיח אחר. עכשיו משגיח ההוא, משגיח חדש, בא קרבי, רוצה להראות פה שהוא השולט בעניינים, שהביאו אותו לא סתם, הוא רוצה להשליט סדר. הוא נתן להם שיחה בהתחלה, אמר, תשמעו, מעכשיו סדר ג', אני מתחיל בשיעור משנה ברורה, ואחרי זה אני רוצה לראות לא טעויות, שהכל תפקד כמו שצריך. ומה איזה בחור אחד? בחור טוב. אבל יום אחד הוא דיבר ככה באמצע השיעור, אז הוא קרא, אמר, תשמע, מה אתה עושה פה עכשיו? כאילו, אתה רוצה להתחיל לשבור פה את העת שאני מונה פה איזה מצב ככה של לימוד נורמלי? אז הוא קרא, אמר לו, תשמע, תיגש אליי אחרי השיעור, אני רוצה לדבר איתך. אז הוא אמר, נותן לו עונש, ככה שלמען יראו ויראו, זה היה, ילמדו ממנו לעתיד. הוא קרא, אמר לו, תגיד לי, איפה התפילין שלך? אז הוא התכוון, איפה התפילין שלך? קח את התפילין, קח את הדברים, ואלה, הביתה. אז הוא אמר לו, איזה צור זה? זה של ראש או של יד? הוא אמר, אתה גם יש לך, גם אתה עוד, יש לך מצב רוח כאילו יצחוק עכשיו. אומר, הוא התרגל, נתן לו סתירה. אומר, הלך, הוא הילד, התחיל לבכות. אז אמרו לו, מה אתה רוצה ממנו? הוא שאל אותך רק של ראש או של יד. אומר, שהיום בבוקר, בתפילה, הוא התרומם עם התפילין של ראש, הוא נפגע, פגע בשפיץ של הארון, והם נפגעו, נפסלו לו התפילין. אז הוא חושב שהוא יודע מכל הסיפור. אמר לו, מה אתה רוצה, איזה אתה מתכוון, תפילין של ראש או של יד? אתה רוצה לעזור לי לתקן את התפילין של ראש? או תפילין של ראש המתוקנים, של יד המתוקנים. אז הוא סיפר להם ככה בשיעור שככה זה היה מעשה. הוא אומר, תראה מה זה, אדם פזיז, נתן סתירה מסכנת, לא עשה כלום. קודם כל, מה הסתירה בכלל? גם אתה רוצה לראות שאתה עכשיו שולט בעניינים, אבל מה זה הדבר? תבדוק קודם כל, מה היה? מה אמר לך בסדר איזה משהו? תבדוק. אז הוא מספר שככה היה. מעכשיו אצלם בכיתה, היה איזה בחור אחד, ילד אחד, שהילד הזה, הוא היה סובל מקרישת דם. וכשהוא היה מקבל מכה, היה לו נקרש הדם בפנים, הוא היה מגיע למצב סכנה. הם היו מאוד מאוד נזהרים שהוא יקבל איזה מכה, הוא אומר, אם יקבל איזה מכה, ישר מזמינים אמבולנס. הוא יכל לגרור למה סכנה. זאת אומרת, מחרת בבוקר, אחרי שהוא היה בשיחה הזאת, הילד הזה בדיוק בא לשבת בכיסא, והוא ראה שאחד הילדים מושך את הכיסא שהוא רוצה לשבת, ועוד שנייה הוא כמעט נפל, הוא תפס אותו ברגע ביד בשנייה האחרונה. הוא אמר, הוא התעצמן אותו רגע, אמר, תגיד, אתה בסדר? יכול להרוג את הילד הזה. הילד הזה מקבל מכה, מקבל חוותה, יכול לגרום קריש אדם, זהו, גמר על הילד. הוא אומר, הוא רצה לצרוק עליו בהתחלה, אבל אמר, עצרתי את עצמי, זכרתי את השיעור שאתמול, עצרתי את עצמי. אומר, קראתי לו אחרי השיעור, אמר, תגיד לי, מה חשבת שעשית? אתה לא יודע שהילד הזה, הוא גם ככה מסכן, כל מכה שהוא מקבל זה סכנת נפשות. מה, אתה אוהב אמבולנסים, אתה רוצה לשמוע סירן, אתה רוצה לשמוע רעש, מה אתה רוצה? אז הוא אמר לו שהמשענת של הכיסא הייתה שבורה, הייתה שבורה, והוא לא שם לב. הוא אמר, פחדתי שהוא יישב ויפול. אז באתי לקחת את הכיסא, להכניס את הכיסא שלי במקום. אז הוא אמר, תראה מה זה. אם לא תשמע את השיעור של אתמול, הייתי צועק, גוער בו, אומר, היה מתבייש מסכן. אומר, למה זה? אומר, אדם חושב, לא חושב מספיק. לא אכפת לו מהשני, קודם כל הוא רוצה להתפרק. והוא אומר, אדם צריך תמיד, אומר, קודם כל, תחשוב, אומר, עד עכשיו תיקח עכשיו, טוב, זה ילד בעייתי, אז בואו, כל מה שקורה מעכשיו, זה הילד הזה הבעייתי, הכל תלוי בו. מה שהפעם רבי חיים מבריסק, הוא למד עם הבן שלו בית כנסת. הוא מספר הבן שלו, מרים ישבו לומדים, פתאום נכנס הקצב. נכנס הקצב של העיר שם, אומר, והתחיל לקלל, להטיח דברים, אומר, כמעט רצה להרביץ לרב. אומר, הוא לא יודע מה הוא רוצה ממנו בכלל, מה הוא שמע, מה סיפרו לו. אומר, הוא גמר להגיד מה שהיה לו, אומר, יצא מהבית כנסת, אומר, ורב חיים מבריסק רודף אחריו, אומר לו, מחו לך, מחו לך, מחו לך. אומר, מחרת, הקצב הזה, הלך לקנות שברים, אומר, אחד השברים שם השתגע, נגח אותו ומת. הרג את הקצב. אומר רב חיים מבריסק, אומר, לא היה רגוע. הוא פחד שאולי הוא הקפיד איזה קפדה, אפילו קטנה, ואז אומר משמיים, יענישו אותו.
אז אומר, הבן שלו אומר, תשמע, אבא, אתה רצת אחריו. אמרת לו, מחו לך, מחו לך, מחה זה לא מחילה גמורה. אמר, לא, אתה אומר את זה כדי להרגיע אותי. אני לא, אולי לא אמרתי לו. אמר, לא, אבל אבא, אני אומר לך, רדפת אחריו, אמרת לו, מחו לך, מחו לך. רק אז הוא נרגע. אומר, וגם אחרי שהוא נרגע, אומר, אומר עליו קדיש, כל השנה אמר עליו קדיש. אומר, כל שנה, הוא היה ביורצייט שלו, היה אומר עליו קדיש. כל החיים שלו. אומר, למה? אולי אני באמת, אני, אולי איזה קפדה שהקפדתי אפילו ולא, לא שמתי לב. לכן הוא אומר, אדם צריך לדעת כמה אדם צריך להיזהר בכבוד השני. אומר שהיה, כתוב, אלה משפטים אשר דשים לפניהם, אז כתוב הגמרא בסנהדרין, שאדם שיוצא מבית דין, הוא צריך לזמר, לשמוח. גם זה שיצא חייב, אומר זה שיצא זכאי, גם ככה הוא שמח, אבל גם זה שיצא חייב, למה? אומר כי משמיים, למה חייבו אותך? אומר אדם, משמיים לא קורה, זה שום דבר סתם. כנראה היית חייב לו, מגלגול הזה, גלגול שעבר, הקדוש ברוך הוא גלגל שהגעת עכשיו, שילמת לו מה שאתה חייב לו. אז אומר לכן, אדם שיוצא מבית דין, גם כשחייבו אותו, וזה גם הבן ישחי, אבל תמיד צריך לשמוח. אומר התרגום, אלה המשפטים שתשים לפניהם, אילין דין היד יתסדר קודמאון. אומר, עושים מה יש לאיש? אומר, יש כאלה שמתלוננים. אומר, הוא רואה, באים עליו איסורים, באים עליו כל מיני דברים, אומרים, ראשון, למה? למה פלוני טוב לו, זה הולך לו, זה מצליח, זה מתעשר, וזה, ואני ככה. אז אומר הרב, אומר, זה משל למה דבר דומה? מביא את זה בבאר הפרשה, אומר, למה זה דומה? אומר, אדם שנכנס לארמון בחושך. אומר, הוא נכנס לארמון בלילה, לא רואה כלום. אומר, נתקל בשולחן, נתקל בכיסאות, נתקל באיזה, בגרטל שם. אומר, מה זה? זה אמרו, ארמון? הכל בלגן פה. אמרו לו, מה בלגן? אתה חושב, המסלן, תדליק נר, תחכה עד הנץ, יש שם, יש שם, יש, תראה שהכל מסודר, אתה פשוט הולך בחושך. אומר, ככה זה אדם בעולם הזה. אומר, אדם הולך בעולם הזה, צריך לדעת שאתה הולך בחושך, אתה לא רואה כלום. אבל כל מה שקורה, זה הכל מדוקדק. מה שמגיע לך, אתה בדיוק תקבל אותו דבר בדיוק. יש מביא בשמיים שם אריזל, שכל מה שאמור לעבור על האדם, זה חקוק על, על הגולגולת שלו. כלומר, על המצח, על הגולגולת שלו. כן? זה עם הלל. קרא גולגולת חצף בני המים, אמר לה, אל דעתפה, תדפור, וסוף דעפה חטופון. מביא שם הרב שבילי פנחס, שמאיפה הוא ידע, שמה שאת עשית, עשו, עשו לך. ושהכל החקוק על הגולגולת שלו, היה כתוב על הגולגולת שלו. הוא מביא שם שזה היה, זה היה גלגול של פרעה. מאז כמו שאתה עשית לבני ישראל, הוא מביא שם שהילל ומשה, הוא מביא שם מעריכות. אבל מה בעצם כל מה שאדם צריך לעבור, זה בעצם אומר, זה בא על האדם, זה בא על האדם עצמו. בגולגולת של האדם עצמו, הכל חקוק. שואלים למה בעצם התורה מתחילה ישר, אלה המשפטים, דבר ראשון, מצווה ראשונה, כי דקנה עבד עברי. מה, חסר מצוות? תתחיל מצוות שבת, תפילין, יש כל כך הרבה מצוות. זה מה שעכשיו חסר לנו עכשיו, עבד עברי, זה עכשיו מצווה ראשונה. אז מביא הרב, אומר עם אדם, יש לו דוגמה 10 ילדים. וילד אחד, הוא חולה. אומר, למי האבא הכי מתחבר באותו זמן? למי האבא הכי קשור? דווקא לילד החולה. אבל יש לך 10 ילדים בריאים, טובים, הכל בסדר. למה אתה מתחבר לחולה דווקא? אומר כי עכשיו, אומר, זה הילד שעכשיו בבעיה, בקושי, הוא הכי מתחבר אליו. אז אומר הקדוש ברוך הוא, אומר, מה זה גנב? זה חולי. אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו מה? דבר ראשון, מצווה ראשונה, הוא מטפל בבן הזה. הבן הזה שהוא גנב, שהוא עכשיו כביכול חולה עכשיו, בוא תטפל, דבר ראשון. אלה המשפטים, מה? כי תקנה עבד עברי. דבר ראשון, אומר, טפל בעבד עברי. קח אותו לבית שלך, טפל בו, יראה חיים, איך חיים, לא כמו שהיום עושים, שמים אותו בכלא ואז הוא נהיה גנב גדול. אומר, קח אותו לבית שלך, בבית שלך הוא יראה חיים, בית של תורה, בית שמקיימים מצוות, איך יהודי צריך להיות, ואז הוא אומר, ממילא תיישר אותו, קודם כל תטפל בבעיה, בבעייתי ביותר. הוא אומר, מה זה אשר תשים לפניהם, משפטים אשר תשים לפניהם? אז מסבירים את זה על פי הגמרא. הגמרא אומרת, על מה עזבה הארץ, על מחר והארץ, על עוזב מתורתי. הגמרא בנדרים. אז אומר, מה זה המשפטים אשר תשים לפניהם? אומר, משפטים זה הדינים, אדם צריך לחיות על פי דיני התורה. צריך כל דבר שאתה עושה, שהמשפטים יהיו לפניהם. איך להתנהג? תסתכל מה כתוב בתורה, תראה איך להתנהג. אומר שהיה איזה עני אחד, היה עני מרוד, יום אחד הוא העשיר. אז הוא, עם העושר, ככה היה פעם ענב, עכשיו נהיה גאוותן, נהיה פתאום לקחת עשיר. אז היה איזה משמש, היה לו, הוא היה הולך, מתלווה אליו כל מקום שהוא הולך. אז אומר יום אחד, קראו לו איזה פגישה של כל החבר'ה העשירים שם בקהילה שם,
אז המשמש שלו לקח את הנר והתחיל ללכת לפניו. הוא תפס אותו, משך אותו אחורה, אמר לה, בוינה, אתה שכחת מה התפקיד שלך? אתה משמש, אתה אחריי, אני ראשון. אומר הטיפש הזה, הלך קדימה בחושך, הוא שם את המשמש אחורה עם האור, הוא לא רואה מה קורה מקדימה בכלל. למה? הוא קודם כל שהוא הולך בראש, לא משנה, אומר, יראה, לא יראה, אבל הוא בראש. לכן אומר, אלה המשפטים אשר דסים לפניהם. אומר, לא כמו זה עם הנר מאחורה. אומר, אדם צריך שכל החיים שלו זה יהיו בעצם על פי התורה, שהתורה תהיה לפניך, תאיר לך את הדרך, איך, לאן ללכת, מה לעשות. מפרשת שקלים שואל החתם סופר, הרי אומר, שקל זה בגימטרי הנפש. אז הוא שואל, למה אנחנו לוקחים רק מחצית השקל? למה לא ניקח שקל שלם? שקל זה גימטרי הנפש, לחפר על נפשותיכם. אז כל אחד ייתן שקל לחפר על נפשותינו. אומר החתם סופר, למה אנחנו לוקחים חצי שקל, מחצית השקל? כי אנשים, זה בא לחפר על מלכת העגל, ואנשים לא חטאו בעגל, לכן אנחנו לוקחים רק מחצית השקל, לא לוקחים שקל שלם. שכתוב, היה כי יצעק אליי ושמעתי כי חנון אני. הספורנו שואל, הוא אומר, בעצם מה הוא רוצה? והיה כי יצעק אליי, על מה הוא צועק? הוא אומר, מה מדובר פה? אדם מלווה לחבר שלו, מלווה לו כסף, אין לו מה לשלם, אז הוא לוקח את המשכון. מה אומרת התורה? אם זה למשכון של יום, תחזיר לו אותו ביום. אם זה לקחת לו את הפיג'מה, תחזיר לו בלילה. למה? כי אם לא יהיה לו עכשיו פיג'מה בלילה עכשיו, והיה כי יצעק אליי ושמעתי כי חנון אני. שואל הספורנו, לא הבנתי, ויצעק, אז מה אם יצעק? מי לא בסדר כאן? הוא לא בסדר, הוא לקח הלוואה ולא יחזיר אותה. אז יצעק, אז מה אם הוא יצעק? יצעק, מי לא בסדר כאן? הלווה או המלווה? המלווה בסדר, המלווה לקח את הלוואה, לא קיבל את הכסף בזמן. אז הוא לקח את המשכון. אומר הספורנו, אומר, מה זה והיה כי יצעק אליי, שמעתי כחנון אני? אומר, הוא יצעק, הוא יגיד, ריבונו של העולם, למה ליהודי הזה יש כסף להלוות לי, עושר יש לו, ולי אפילו להחזיר את הלוואה אין לי? אומר, וברגע שהוא יצעק אליי, למה אני מצב כזה של אני? שמעתי כחנון אני, אני שמע את הצעקה שלו. לכן אומר, אדם שהלווה, אומר, אם יש לך שכל, אל תתעלה, תחזיר את המשכון בזמן, אל תיקח את המשכון. למה? ברגע שהוא יבכה, יצעק, אז יבוא עכשיו הקדוש ברוך הוא ויקח ממך ויתן לו. לכן אומר, אפילו שמצד הדין אתה צודק, אבל עדיף לך להיות ותרן בממון מאשר שיפגע הממון שלך. בפסוק הזה, עם כסף תלווה את עמי, כתוב, לא תהיה לו כנושה, לא תסימון עליו נשך. אז שואלים, מה קשור בעצם שני הדברים האלה? לא תהיה כנושה ולא תסימון עליו נשך. זה בכלל נדבר על ריבית, ולא תהיה כנושה, הלוואה, מה זה קשור אחד לשני? אז הגמרא אומרת, מניין הנושה בחברו מנה, ויודע שאין לו, שאסור לעבור לפניו, תלמוד לומר לו, תהיה לו כנושה. כן, הבאת למישהו כסף, ואתה יודע שהאדם הזה אין לו כסף, הוא לא נוכל, מסכן, אדם נפל, פעם היה עשיר, נפל מנכסיו, אין לו מאיפה להחזיר. אל תעבור לפניו, זה יושמע, מה קורה עם הכסף? זה לאו דאורייתא, מה אתה משגעת בן אדם? אין לו איפה להחזיר, יהיה לו, יחזיר לך. אבל מה זה קשור להלוואה? אז אומר הרמב"ן שבעצם שני הדברים האלה, זה בעצם אומר שורש אחד, שאסור לאדם להרגיש שאתה מושל על השני. אומר, כשאדם בא עכשיו ונושה בחברו מנה, מה אתה בעצם מראה? כאילו אני הבעל הבית, אתה כלום. נו, מה עם הכסף? מה עם הכסף? הלוויתי לך, מה עם הכסף? אותו דבר הלוואה. אומר, כתוב, לנוכרי תשיך, לאחיך לא תשיך. אומר, אם אתה מלווה לאחיך, אתה לא תיקח ממנו ריבית. אח שלה ביקש הלוואה, תיקח ממנו ריבית? לא תיקח. אז אומר, למה אתה אומר לאחיך לא תשיך? למה? כי כשאתה בא עכשיו ורוצה עכשיו את הריבית, מה אתה עושה בעצם? אתה מראה כאילו עוד פעם, מראה עליונות. איפה אני, איפה אתה? אתה שום דבר, ואני בעל הבית. לכן אומר, שניהם מאותו פסוק, שניהם מראים בעצם עניין של בעיה של אחווה. אתה צריך להראות לשני, אתה נותן לו הלוואה, אתה תראה לו שאתה כמו אח שלו. כן? אל תהיה לו כמו נושה, אתה בא עכשיו ומשגע אותו כל הזמן, מה קורה עם הכסף, מה קורה, אלא תראה לו, אתה עושה איתו, אתה נותן לו, למה? חסד, לעזור ליהודי. אומר שהיה יהודי אחד שגר בירושלים, קראו לו הרב יעקב לוינסון, הוא היה גר בלונדון, ועכשיו הוא הגיע, אחרי כמה שנים הגיע לירושלים. אומר שהוא היה גר בלונדון, היה הרב ויפונוביץ' כל הזמן התארח אצלו. אומר, היהודי הזה, הבית שלו היה כמו הבית של אברהם אבינו. מי שמגיע, הבית פתוח, מארבע ארוחות, נכנסים אליו הביתה, מה אתה רוצה, לאכול, לשתות, לישון, מה שאתה רוצה, בלי פרוטה. ואנשים הרגישו אצלו בבית
כמו הבית שלהם, הוא פותח את המקרר, מכין חביתה, חותך סלט, לא שואל בכלל, לא רשות או כלום. יום אחד הגיע שם איזה יהודי אחד, היה שם שבוע, שבועיים, חמישה שבועות, שישה שבועות, הוא כבר התחיל להרגיש לא נעים. כלומר, תראה, זה בית של בן אדם פרטי. זה לא נמצא בו בית מלון. הוא היה נגמר מגזים, תראה, נמצא פה איזה שישה שבועות. אז הוא ניגש, אמר לו, תגיד לי, מחילה שאני שואל, אבל אני פה כבר איזה שישה שבועות. כמה זה הגבול? כמה אפשר להישאר? אני לא נעים כבר. אמר לו, תשמע, להגיד לך כמה להישאר, אני לא יודע, אבל אני פה 20 שנה, לא אמרו לי כלום. אז לא יודע, תביא מה שאתה רוצה, אבל אני פה כבר 20 שנה. אומר, הבית שלו היה אפקר, אפקר ממש. אומר, מי שרוצה, נכנס, אוכל, שותה, פותח, הכל חופשי. למה? הוא הרגיש, אתה עושה חסד עם יהודי, אתה לא הרגיש מו, שלא הרגיש שאתה עושה איתו עכשיו טובה, נותן לו. אומר, לא, כמו הבית שלי שלך, תפתח, תחיד מה שאתה רוצה. מה שהיה יהודי אחד גם כן עשיר, שהוא היה, כל מה שהיה מגיע לפגישות, היה לו שולחן ככה, העץ כזה מלא, טבעי, קורסה, אומר, הוא מגיע לפגישות, הוא תמיד יושב בראש השולחן, הוא הבעל הבית, אומר, רק כשזה מגיע לעניינים של צדקה, אומר, היה לו שרפרפים תמיד לאנשים שבאים אליו, כיסאות ככה נמוכים רגילים, אבל אומר, כשזה מגיע לצדקה, אומר, היה מישהו בא יושב ומבקש ממנו צדקה, אומר, היה כמה, לא היה יושב בשביל בכיסא שלו, היה יושב בשרפרף איתו ביחד, אומר, מה אתה צריך, מה אני יכול לעזור לך? אומר, למה, גם ככה באדם שמגיע, אומר, גם ככה מסכן ומתבייש, הוא צריך לבוא עכשיו להגיד, שמע, הוא צריך עכשיו ככה וקרה כסף, אומר, בכלל, אם אתה תראה לו עליונות עליו, אז עוד יותר הוא יתבייש. אז הוא היה בא, יושב איתם בשרפרף ביחד, יושב, מה אתה צריך? מה אני יכול לעזור לך? כמה אתה צריך? הוא אומר, נתן לו להרגיש כמו שווים ביחד. אומר, ידעו, עם כסף תלווה את העמי, את העני עמך. אז אומר הרב, מה זה את העני עמך? הוא אומר, אתה צריך להרגיש שאתה במקום העני. אומר, עמך אתה צריך במקומו. אם אתה היית במצב שלא היית מרגיש, אומר, ככה אתה צריך להרגיש שאתה בא עכשיו לעזור לאותו עני. כמו שהוא, המצב שלו עכשיו, ככה הצעת, תריס את עצמך במקומו. כאילו אתה עכשיו, היית בא עכשיו לבקש את הכסף. איך היית מרגיש? ככה תרגיש אותו דבר. ככה תעזור לו. וכתוב בגמרא בבבא בתרא, אמר להם רבי יוחנן בן זכאי תלמידיו, כתוב צדקה תרומם גוי, וחסד לאומים חטאת. אומר רבי אלעזר, צדקה תרומם גוי, אלו ישראל. שנאמר, מי כעמך כישראל, גוי אחד בארץ. וחסד לאומים חטאת, אומר כל חסד וצדקה וחסד שעושים אומות העולם, זה חטא להם. אז הוא אומר, למה זה? אז הוא אומר, כשיהודי נותן צדקה, הוא בעצם יודע שזה לא שלו. זה לא שלי, אני לא עושה כלום בעצם. זה שלך, אני רק שמרתי על הכסף. העשיר, כן, הצינור, זה החלק של העני, הקדוש ברוך הוא נותן לעשיר. זה רק להעביר לך. אבל אומר אצל הגויים, הוא חושב שהוא עושה חסד. זה אני נותן לך משלי, זה לא שלך. אני נותן לך את הפרוטה הזאת, זה משלי. נתתי לך מהבשר שלי. אומר, חסד לאומים זה חטאת, זה חטא. למה? כי הוא מבין הגוי שמה שכל מה שנותן זה שלו, לא שלך בכלל. מה שפעם אחד, רבי ישראל בירוז'ין אומר, הגיעו אליו בשנת בצורת. אז אומר, הגיעו אליו, היו אנשים פשוטים, תמימים. אז אמרו, אני רוצה לברך אותם שיהיה גשם. אז הוא אמר להם, מה אתם רוצים שאני אברך אתכם? כתוב, אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו, ותדעי כי שמכם בעיתם. אתם רוצים ברכה, תתחילו לשמור את המצוות כמו שצריך. אז אחד מהם, אז הוא אמר להם את זה ונכנס הביתה. אז אחד מהם רץ אחריו, היה יהודי תמים. אז הוא אמר לו, רבנו, הרי כתוב בתורה למעלה נסינו, הילך בתורתי אם לא. אז הוא אמר, מה זה הנסינו? הוא הבין, מה זה הנסינו? הנסינו משום נס. זאת אומרת, אני ארים אתכם על נס. בין אם תלכו בתורתי, אם לא, למעלה נסינו, הילך בתורתי אם לא. אז הוא ראה שאנשים תמימים. אומר, הוא הבין שלא משנה. בכל מקרה, אם אין לי לכם תורתי, לא תלכו תורתי, אני אקביע אתכם. אמר, אם זה ככה, התמימות שלכם, אמר, אני אברך אתכם שיהיה לכם. מה שהיה, היה הרב פנחס מקוריץ, אומר, הזדמן פעם אחת איזה פונדק. הוא היה שם אצל בעל הפונדק, אומר, התברר לו שהבן של בעל הפונדק, כבר גדול, ולא מעלו אותו. הוא לא מעול. אז הוא ניגש לבעל הפונדק, אמר, לא איך זה יכול להיות, אתה יהודי, הבן שלך לא מעול. אמר לו, מה אני אעשה? אמר לו, יש לו שני בנים שמתו מחמת מילה. אומר, בברית יצא דם בלי הפסקה, והשם ישמור ונפטרו. אז אמר להם, אני לא, כתוב בהלכה, בן השלישי, לא מעלים אותו, הוא נשאר עמל. אמר לו, רבי חד מקוריץ, אני מועל. אני מתחייב, אני אמול אותו, בעזרת השם,
לא יקרה לו שום דבר. אמר לו הרב, אתה מבטיח? זה כבר שניים ושניים על השתיים נפטרו. אמר לו, אני מבטיח שלא יקרה לו שום דבר. אומר, הוא מל אותו בברית, התחיל לצאת דם בלי סוף, בלי הפסקה. אומר, הוא נכנס ללחץ, נבעל, הוא לא יודע מה לעשות, יצא החוצה ואומר את רבי זושה. אמר לו רבנו, בוא מהר מהר, בוא תראה מה אולי אתה יכול לעזור. אדם שוטט בלי הפסקה. נכנס רבי זושה, אמר להם, תתחילו את הסעודה של הברית. אומר, תתחילו את הסעודה של הברית, הפסיק אדם. אז אמר לו, איפה הרב למד את זה? זאת אומרת, כתוב פרשה שלנו, ויחזו את האלוהים ויאכלו וישתו. אומר, מה זה אלוקים? זה מידת הדין. אומר, שויחזו, אדם רואה מידת הדין, מה יעשה? סעודה, ויאכלו וישתו. אומר, זה מה שכתוב, סעדני ובשע. אומר דוד המלך, אומר, סגולה, אדם רוצה סגולה, רוצה ישועה, תעשה סעודה לתלמידי חכמים, לעניים, אנשים שצריכים, זקוקים. אומר, זה סגולה שאדם יראה ישועות. אומר, שהיה רב חיים לב אורבך, אבא של רב שלמה זלמן אורבך, שהוא לפני בערך 100 שנה, 105 שנה, משהו כזה, אומר, היה הבריטים והטורקים בארץ. אז מה הם עשו? הוא אומר, הטורקים, המצב שלהם היה כבר לא מציאה גדולה. הבריטים היו הורגים מהם הרבה. ואז הם היו לוקחים לצבא כל מי שאפשר. מי שיש לו אזרחות ישראלית, דרכון ישראלית, תעודת ישראלית, לוקחים לצבא. אז הם שלחו 70 צווים, היו איזה 70 אברכים שם בירושלים, שלחו להם 70 צווים לגייס אותם לצבא. עכשיו אומר, ללכת שם, ללכת לצבא שם, זה בשר תותחים. הם שולחים אותם קדימה, עדיף הוא שעמוד אוהם אשר הטורקים. אז הוא שמע את זה, הוא ידע שאם הם הולכים לצבא עכשיו, לחזור סיכוי קלוש שיחזרו. אז הוא חשב, מה, איך אפשר להציל אותם? אומר, עלה לו רעיון. הוא הלך לשגרירות הפרסית, יצר שם קשרים, והוציא להם דרכונים של פרס. ועזרה יש להם של פרס, הם לא מגייסים אותם כי הם פרסים, זכות פרסית. נתנו לכולם פטור מהצבא, אומר, סמכו כולם, סייעתא דשמיא. אבל מה, הטורקים, אומר, מסתכלים בפטורים שלהם, אומר, איך זה יכול להיות? כל השבעים בחורים האלה, כולם פרסים. מה, לא יכול להיות אחד מרוסיה, כולם פרסים, כל השבעים. אמרו, בטוח יש פה איזה משהו, מישהו שעשה פה איזה משהו. אומר, התחילו לחקור, ראו שיש מישהו שעשה בעצם את הכל מזויף. אומר, חקרו, מצאו שזה הרב אורבך. והתחילו לחפש אותו ישר בכל ירושלים, ירושלים שלה זה הייתה קטנה, מצאו אותו ישר, לקחו אותו לכלא, בית משפט. עכשיו אדם שרוצה ככה בזמן מלחמה ככה לעשות דברים כאלה, זה אחד איתו דתו להמית. אומר, השופט אמר לו, תגיד לי, זה האשמות, אתה רצית עכשיו 70 חיילים להוציא אותם, 70 אברכים להוציא אותם עכשיו להשתמט מהצבא, מה אתה אומר, מה יש לך להגיד? אמר, קודם כל, אני לא כופר באשמה, צודקים, אני הוצאתי להם את הדרכונים האלה, את האשרות האלה, אבל אני לא עשיתי שום דבר רע, הם באמת פרסים. אמר לו, איך פרסים? הפרסים קיים, הם לבנים כולם, איך זה יכול להיות? הם נראים כמו רוסים, איך זה פרסים בדיוק? אז הוא אמר להם, הם באמת רוסים במקור, אבל במלחמה רצו לגייס אותם לרוסיה, הם ערקו לפרס, לאיראן, ושם, הם היו שם כמה זמן, היה להם אזרחות פרסית, ובאו אחרי זה לארץ. אז בפועל הם יש להם אזרחות פרסית. אמר לו, זה התירוץ הכי מצוץ באצבע ששמעתי בחיים שלי. איך חשבת על זה בכלל? שבאו, היו ברוסיה, רוסים, הלכו לאיראן, נתנו להם אזרחות, אבל אמר לו, בגלל שיש לך מוח כזה מבריק, כשחשבת על זה, אני אשחרר אותך. אומר, חבל שאת אדם כמוך יהיה קבור באדמה. חבל לבזבז אותך. אבל אומר, אדם שעושה חסד, הוא מתכוון לשם חסד, עושה לשם שמיים, הוא לא ניזוק. אומר, שהיה ביוד א' בתשרי השנה, בירושלים, הייתה תפילת מנחה, והיה שם יהודי אחד, שהוא היה מנהל הגמ"ח, קראו לו רבי הלל קופרמן. הוא מנהל הגמ"ח של ישיבת מיר. הוא אומר שהיה מהעזרת נשים, היה שם מחיצה זכוכית, ובאמצע התפילה נפלה מחיצה זכוכית על הראש שלו. הוא אומר, זה משקל שמעל 300 קילו.
מה נפל לו על הראש שלו, ישר אומר, איבד, נפל לרצפה, אנשים פחדו להתקרב, הראש היה פתוח, שותה דם, רואים את המוח, אנשים פחדו להתקרב בכלל. אומר, תוך חצי דקה יש שם איזה יהודי אחד, פרופסור, שהיה בדיוק התפלל מנחה איתם ביחד, והתברר בסוף שהוא היה מנתח ראש מומחה, שהוא הזדמן אותו מקום, אמר להם, זוזו מהר, אומר, בהתחלה הוא בעצמו היה בהלם. אומר, הוא הסתכל, ראה מה הולך שם, התחיל לקבע לו את הראש, לקח בדים, התחיל ככה לעצור את הדם, פינו אותו, אומר, לבית חולים, הוא אמר לו, תשמע טוב, אני רוצה לעזור לך להציל את החיים שלך, אל תרדם, תישאר, תשים את עצמך ככה ער. אומר, הוא הצליח להגיע לבית חולים, הוא אומר, הוא זוכר שהרדימו אותו, אחרי כמה חודשים, הוא, ברוך השם, השתחרר מהבית חולים. אז הוא אומר שבהתחלה, הוא ראה את היהודי הזה שמגיע, הוא לא יודע שהוא פרופסור, לא יודע כלום, מגיע אליו, והוא אומר לו שהוא רוצה לעזור לו, שיחזיק את עצמו חי. עכשיו, איך הגיע היהודי הזה בכלל לשם? הוא מספר שהבן שלו, הוא מוכר ארבעת המינים בבית כנסת בחוץ. אשתו אמרה לו, תשמע, תעשה טוב, אתה כבר נמצא בבית, קח לו ארוחת צהריים, הכנת ארוחת צהריים, קח לילד. אומר, הוא הגיע לשם, אומר, ראה תפילת מנחה, אמר, יאללה, נכנס פעמים מנחה, אני כבר נמצא פה. ובדיוק אותו רגע שהוא היה צריך אותו, בדיוק נכנס לשם, הקדוש ברוך הוא זימן אותו. אז הוא אומר, היהודי הזה, הוא סיפר, שהוא איבד ככה, התחיל להרגיש שהוא מאבד את ההכרה, אז הוא אמר, ריבונו של עולם, המסילת ישרים כותב שאדם שהוא עושה חסד, אז הקדוש ברוך הוא מתנהג איתו גם כמידת החסד. לפעמים דברים שאפילו לא מגיע לו, לפנים משהו הדדין, הקדוש ברוך הוא מתנהג איתו. אז הוא אמר, הוא היה מנהל את הגמ"ח של ישיבת מיר. הוא אמר, ריבונו של עולם, אם יש איזה מצווה, איזה, מגיע לי איזה שכר על החסד שעשיתי, תזכור לי את זה. הוא אומר, הוא לא זוכר שום דבר מה היה. אומר, אחרי זה הוא זוכר שהוא התעורר, ואומר, ניצל. בזכות למה? בזכות החסד שהוא עשה. המצוות חסד הזה שהוא ככה נהג כל החיים שלו, וזה שהוא מתנהג, התנהג לפי משורת הדין. אז זה אומר, הבן אדם צריך לדעת מה? את העני עמך. הוא צריך להרגיש, כמו שהעני, תדע לך, כמו שהעני הזה מרגיש. תחשוב שאתה נמצא עכשיו במקומו. כמה העני הזה היה צריך, רצה להרגיש עכשיו, לא להרגיש את הצער הזה, תרגיש את הצער של השני. מה שהייתה איזו אישה אחת סיפרה, שאומרת, יש לה שלושה ילדים, כל יום הייתה לוקחת אותם לגן משחקים, ככה בצהריים, לשחק, ככה אומר, הייתה יהיה תשב בשקט, הם משחקים, זה טוב לשניהם. מרם אחד, לפני שהלכה לגן משחקים בצהריים, היא נכנסה לסופר. אמר, יקנה להם ארוחת ערב לבן, נכנסה לשם, מה מגיע התור בקופה, חסיד אומר, התור היה ככה דליל, האישה שלפניה מתחילה להעמיס, הייתה עגלה ככה גדולה, מעמיסה, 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 יצא התשלום, 400 ומשהו שקל, היא מביאה את הכרטיס אשראי, מעבירה את הכרטיס אשראי, אומר, אין אישור. אומרת, איך יכול להיות? מה, אמור להיות כסף לחשבון, איך אין אישור? מצטער מאוד, אין אישור. אומר, טוב, התקשרת לבעלה, בעלה ממתינה. הקופאית התחילה, הייתה קצת לא רגועה, ואמרה, נו, מה קורה איתך? כמה זמן? את לא רוצה, תחזירי את הדברים. אמרה, רגע, שנייה, תקפיא את החשבון, תעצרי את החשבון, ואני אטפל בעניינים. בלי אחזור אליה, לבדוק למה לא הורידו, למה הכסף לא יורד. אמרה, תשמעי, אני לא שום דבר. לא מקפיא החשבון, אחרי תשאיר את השקיות כאן, אני צריך להחזיר את זה. התחילה לצעוק עליה, על כל האנשים. אחרי כמה שניות, כמה דקות, אומר, אנשים התחילו להיכנס ללחץ. נו, מה קורה? למה התור לא זז? למה? אומרת, אני ניסיתי ככה להרגיע. אומר, רואה שמסכנה, היא כבר נהייתה אדומה כבר, התחילה לשנות צבעים. אז אמרה, תשמעי, מכירה אותה ככה בקושי כזה מהשכונה, אמרה, תשמעי, הנה הוויזה שלי. ואומרת שזה נס גלוי שהיא בכלל באה עם הוויזה, כי תמיד הולכתי מזומן. היא צריכה לקרוא כמה לבן, מה צריך הוויזה בכלל? אמר, הנה הוויזה שלי, תעבירי את הוויזה, ואחרי זה תחזירי לי את כמה שאלה. אמרה, תודה רבה, באמת תודה רבה, הצלת אותי, לא נעים, מצב לא נעים. אומר, העבירה את הוויזה, אמר, יצאו מהסופר. היא אומרת שתמיד שני הילדים שלה היו מחזיקים כל אחד בצד בעגלה, הקטנים, אחד בגיל 2.5, אחד 3.5, ויש לה תינוקת קטנה בעגלה. זאת אומרת, הם הגיעו לכביש, הילד הקטן הסתכל רק על ראית הגן של השועים, והוא לא עמד בפיתוי, והתחיל לרוץ לכיוון הכביש. והיא אומרת, אני מסתכלת, אני רואה ג'יפ שחור מגיע, וכבר איפה, והוא כזה קטנצ'יק, איפה הוא יראה אותו הג'יפ הזה? אומר, היא רצה לכביש, משכה אותו ככה ביד, אומר, הרגישה את השפשוף של האוטו, העיף אותם. מקושי ככה נגע בהם, העיף אותם אחורה, היא נפלה על הגב, התחילה לצעוק מה קורה עם הילד, תבדקו מה קורה עם הילד, היא באה עם השקיות, עזרה לה לקום, מה קורה, אמרו לה ברוך השם, הילד בסדר, הילד חי,
אומרת, אני יודעת שכל מה שקרה זה בזכות אותו צדקה חסד שעשיתי. אומרת, הגיע הביתה, התקשרה אליה מיד, אמרתי, שמי, את חושבת שאת עשיתי איתי חסד? שאני עשיתי את החסד? את עשיתי איתי חסד. סיפרה לה שהבן שלה ניצל בגלל זה, אמרתי, שמי, את הכסף תשאירי אצלך, אל תביא לי, זה לא הלוואה, זה מתנה. בזכות הכסף הזה הבן שניצל. לכן אומר, אדם צריך כל הזמן לדוף על חסד. ואדם שעושה חסד, עושה חסד שם שמיים, הקדוש ברוך הוא שומר אותו. כן. רבי חנניה בן עקשיא אומר,